פיראטים הטרידו במשך מאות שנים ספינות מסחר ונוסעים שהפליגו באוקיינוסים. הם תקפו ספינות, שדדו אוצרות והרגו או השליכו אויבים לים. אבל מה באמת אנחנו יודעים על ההרפתקנים האלה, חוץ משהם שדדו ספינות והיו להם פתוקים? סיפורים על פיראטים מגיעים אלינו עוד לפני 2000 שנה, שהיו שודדי ים, שדדו ספינות מסחר ונוסעים, והרבה שנים שודדי ים היו בעיה עצומה. פעם הם אפילו חטפו קיסר רומאי, יוליוס הקיסר. בשמות פיראט ושודד ים, אלה שמות של נבלים שניהלו את חייהם בים. פיראטים רבים קיבלו שמות וכינויים מהמקום שבו הם לחמו. נגיד פיראטים שלחמו באזור הים התיכון נקראו קרוסרים, והם לחמו במלחמות הדת שנקראו מסעות הצלב שהחלו ב-1096. ואלה הבוקנירים. במאה ה-17 הם השתלטו על האיים הקריביים וחוף באוקיינוס השקט של אמריקה. כדי לשרוד, הם צדו חיות בר שהסתובבו באיים. הספרדים כנסו על הבוקנירים שהגיעו לאיים שלהם והרגו את כל החיות שהסתובבו על האיים כדי לסלק את הבוקנירים משם. מתברר שזה היה רעיון גרוע, כי מזל של הבוקנירים לא היה חיות לצוד, הם השתלטו על הספינות ספרדים שערבו לידם בים. הפיראטים גרמו לבלגן בים, ובמדינות ברחבי העולם נמאס ששודדים אותם. הם זכרו מלאכים ונתנו להם אישורים שהם יכולים לגנוב ספינות שהם של האויבים שלהם. הימאים האלה קראו פרבטירים ולקחו חלק מהאוצרות שנתפסו בכל פשיטה שהם ביצעו. הפרבטיר המפורסם ביותר היה האדמירל האנגלי דרייק, שהתעשר בגלל התקפות על מושבות ספרדיות באמריקה שהיו משנת 1572 עד 1596. ההצלחה שלו הייתה כל כך גדולה שהוא חזר לאנגליה, המלכה אליזבת השנייה נתנה לו תואר אבירות. כשכריסטופר קולומבוס חצה את האוקיינוס האטלנטי בשנת 1492 לחיפוש אחר דרך חדשה לסין, בלי מפות וסרטוטים הוא היה אבוד, אבל אחרי חודשים קשים בים הוא והצוות שלו גילו את אמריקה. פה קולומבוס מצא את מרבצי זהב ענקיים ואוצרות יותר ממה שראו אי פעם. כדי להרשים את האנשים במולדת הם חזרו עם ספינה מלאה זהב בקצב גנובים. ואיפה שיש זהב וספינות יש פיראטים. בגלל גילוי אמריקה מספר הפיראטים באוקיינוס האטלנטי גדל. תור הזהב של הפיראטים נמשך מ-1650 עד 1720, ופיראטים רבים הצליחו לשדוד ולשדוד ספינות, כל מיני דברים כאלה, וזהב ואוצרות. אפילו פיראטים יהודים לשליטה הצליחו, כמו שחור הזקן מטיל האימה. חופים בעולם התמלאו באלפי פיראטים שחלמו להפליג ולהתעשר. לאורך השנים האלה, אנשים עניים הידרדרו לחיים של פשע ושליטה באוקיינוסים ברחבי העולם. כנראה עכשיו שטנו בים יותר מ-5,000 פיראטים. אם שטתם בתקופה הזאת עם ספינה עם מטען יקר ערך, הייתם בטוחים שישדדו אתכם. אבל לאנגליה ולארצות אחרות נמאס ששודדים אותם, והם החלו להגן על עצמם בקשיחות וזכו ציידי פיראטים. בשנת 1717 מלך אנגליה הכריז שכל פיראט שרוצה יכול לחזור לחיים רגילים בלי להיאנס. 3 שנים אחר כך תור הזהב של הפיראטים הסתיים. לפני שספינת פיראטים יוצאת לדרך, צריכים להגיד לכל אחד מה התפקיד שלו. רב החובל נבחר בידי הצוות, קיבל את רוב השלל, החליט על חוקים ועונשים, והוא כיוון את הספינה ליעדים שלה. הקצין הראשי, הוא קבע את חלוקת האוכל שלל ואבק השריפה, וגם קבע עונשים וכל מיני דברים כאלה. תותחן. התותחן כיוון את התותחים וטען את אבק השריפה ואל ספינות האויב. נגר. אם נגרמו ספינות מתותחים ושערות, הנגר תיקן אותם. אפילו אם נגיד נחתכה לפיראט יד או רגל, הנגר הכין להם אחת צוות מעץ. נער פיראט. בחלק מהספינות היו נערי פיראט שעזרו לתותחנים ליטול את אבק השריפה. חלק מהפיראטים נהלו את הספינה בחוקים שקראו להם קוד פיראטים. נגיד, כל מלאך מקבל אוכל שווה עם מלאכים האחרים כדי שלא יקרה מצב כזה. או
מי שעושה פשעים נענש על בודד. אסור נגיד להסתובב בלי תנאי נשק. החיים על ספינת הפיראטים היו קשים, ומי שהפר את חוקים נענש בעונשים קשים, כמו 9 זנבות חתול. 9 זנבות חתול מחוברים אחד זה לזה, והיו מצליפים איתם על הגב. קשירה לתורן. קשרו פיראטים לתורן, במשך כמה ימים בשמש פיראטים רשעים קיבלו דקירות מחברים שלהם לספינה. ללכת על הקרש. מי שלא הקשיב לחוקים, הסתכן בהליכה על קרש. קושרים לפיראט את העיניים ומעמידים אותו על קרש שבסופו המים עם קרשים. אחרי ששדדו ספינה, היו צריכים להוסיף דגל מפחיד כדי להרחיק פיראטים אחרים. הדגל המפורסם ביותר הוא הג'ולי רוג'ר. הרקע שחור ועליו צהוב ולבן גולגולת. ולמטה 2 עצמות מוצלבות ב-X. היו פיראטים שרצו להפחיד עם הדגל שלהם. ציורים מפחידים ממש. אם היה מתנופף דגל בצבע אדום, סימן שעל הספינה של הפיראטים הזאת אין שום רחמים על כל פיראט. תחשבו על זה. אם פיראט היה יהודי, כאילו יש כאלה, אבל תחשבו איזה דגל מגניב זה יכול להיות, נכון? נתראה בפרק הבא.